ועמיתי האהובים שלי, הנה הגיע היום שלכם. אני מאחלת לכם המון אושר, המון שמחה, שתרדו רק דברים טובים בזוגיות שלכם, שתדעו להכיל אחד לשני, לפרגן אחד לשני, וכן, גם לפעמים לוותר אחד לשני. אני אוהבת אתכם המון, ומאחלת לכם זוגיות מפה והלאה מדהימה, לא פחות ממה שהייתה לכם עד עכשיו. כמובן, אני לא רוצה לחכות להרבה זמן לילדים, אז קדימה. אוהבת אתכם המון, ותהנו, תהנו, תהנו מהיום שלכם. דינוש ועמיתי המתוקים שלי, אוהבת אתכם מלא, מאחלת לכם חיים מאושרים ביחד, המון המון מזל טוב. לדינה ועמיתי, אנחנו משפחת השניין, רוצים לאחל לכם המון המון שמחה, אושר, הצלחה, בריאות. תמיד פה בשבילכם לכל דבר, לכל עזרה. אוהבים אתכם המון. ביי ביי. חיכינו, חיכינו, חיכינו. זה בא, סוף סוף. מזל טוב. מזל טוב ובשעה טובה, עמיתי. אני רוצה לומר לך שתמיד כל המפגשים שלנו, אפילו אם הם לעיתים רחוקות, הם תוך שנייה מגיעים למעמקים. אני חושבת שפרויד ויונג היו מאוד שמחים לראות את התלמיד שלהם. בכל אופן, שמתי לב כבר כשהתחלתי להכיר את דינה, שהיא גם הצטרפה ישר בשניות למעמקים. אז כנראה שלא סתם התחברתם. אני מאחלת לכם כלילות ולשטח ולא לחשוב כל כך הרבה לעומק, זה איזשהו יצא. אוהבים אתכם המון בשעה טובה ומוצלחת. עמיתיי ודינה היקרים, אתם זוכים להקים את הנישואים ביניכם אחרי סיום קריאת התורה ושלפני קריאת פרשת בראשית מחדש. אני מאחלת לכם שתהיו מתאימים זה לזה עד 120, שתשלימו אחד את השני באהבה ובכבוד הדדי, ודעו שלמצוא אהבה זה ביד המקרה, אך לשמור עליה זה מעשה אומנות. פרשת בראשית מתארת את התחלת הבריאה בכלל ואת הזוגיות בפרט. כאשר אמר האדם, הפעם עצמי עצם מבשרי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לקחה. זאת על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אם שומרים על הקיים ביחד, לא לבד, אז תישאר אהבה ואחדות לעד. הפרשה התשיעית בספר שמות, יישום הביצוע והיא כתריסה באחריות הביצוע.
וכבר בפתח הפרשה מבואר שכל אחד ייתן יתרום מחצית השקל. העשיר לא ירבה והדל לא ימיד. והרעיון הוא שיישום הביצוע מחייב שניים, שמתחלקים ונושאים באחריות יחדיו, כשם הפרשה כי תישא באחריות הביצוע. זכרו כי אתם הופכים לאחד, אבל עדיין אתם שתיים. סוגרים אתם את הדלת ופותחים אחרת. כשתעברו דרכה, תרגישו תחושה נהדרת, שכל מה שתראו מבעדה יהיה אושר ושמחה. אוהבת אתכם, אמא. אני מאחל לשניכם, צריכים לדעת להתפשר ולבדות רצון אחד ברצון אחר. דבר שישי, לחלק ביניכם את מרכיבי העשייה המשותפת, על פי מה שתקבעו ותמצאו לנכון, ושיתאים לכם. דבר רביעי, הכל צריך להיות תואם את חוקי הטבע. דבר חמישי, תראו הכל מפרספקטיבה רחבה ולא צרה. דבר שישי, לא להחליט מתוך גאווה ומתוך גחמה, ועם עודף ביטחון עצמי, אלא בענווה וענייניות. ודבר שביעי ואחרון, תנשמו לפני שתחליטו. תנשמו, תכילו את הדברים. תנו לגרגרים של הקפה לרדת, ורק אז הקפה יהיה מוכן להשתיע. אני מאחל לכם הצלחה בדרככם המשותפת. תצלם את זה ככה? כן. כן, כן. כן, כן. כן, כן. לך דינה ולעמיתי, בכבוד החתונה, שתהיו מאושרים, שתהיה לכם זוגיות משגשגת, פוריה, מכילה, מוצלחת, תומכת, אוהבת. שתמיד תהיו מאושרים, השורה ביניכם ותתחזק עם השנים. אוהבים, דנה ואלס. ביי! איזה? וואי, חתונה! פתחו החלון, הספרית כבר כאן, הכל כמעט מוכן, התבלבלתם זה של האולם. שאני מארגנת אירועים, הצגות וגם סרטים, עכשיו אני באור הזרקורים. כולם יגיעו לכבודנו, זה יהיה כל כך מוזר, נתחתן בבית אם אפשר. אחרי שנים למייל השבתי, שרציתי הוא נלחם. אחרי פגישה אחת הבנתי, הוא הגבר המושלם. מתחתנים תוך חודש וחצי, איזה שיגעון, כי סוף כל סוף יהיה מורכבת, עם ילדים המון. גם טיול חובק עולם? אני חייבת לסיים לארוך. הזמנות אולם, צלם, סמלה, מתקתקים כל מדידה, מעניין אותי יהיה התוצאה. איזה דיו שם עומד באור, זר מסקרן יפה וטהור, אסלול 20 פרלינים ויותר. ואז נמדוד שוב את הגובה, לא את של המיטה, שממנה צנחת ישר אל הרצפה. נשאיר ביחד ותבנה לי גם פיה, אך סוף כל סוף אני